היי אהלן, ברוכים הבאים לאיך עושים את זה. והיום אנחנו להדגים לכם איך לעשות טקסט וייב, או בשם הפשוט שלו טקסט שצף למעלה. אז כמו שאתם רואים, יש לנו פה פשוט תיבת טקסט מאוד פשוטה, ולפני שאנחנו מתחילים אנחנו צריכים לשים את האנקר פוינט באמצע של הלייר, שאנחנו עושים קונטרול אלט הום, ואז זה שם לנו את האנקר פוינט ממש באמצע. אוקיי, שלב הבא, אנחנו נפתח לכם את זה כאן, פותחים את הלייר של הטקסט ועושים אנימייט ועושים פוזישן. עכשיו אנחנו מורידים את הטקסט למטה, פותחים את הריינג' סלקטור, אדוונס, ובשייפ אנחנו לוחצים על רמפ דאון. נכון, זה נשמע הגיוני שאני נלחץ רמפ אמפ, אבל אנחנו בעברית ובאפטר והם לא הולכים ביחד, אז זה הולך להיות רמפ דאון. כמו שאתם רואים, זה היי, זה כמעט סיים את העבודה, אז כל מה שנשאר לנו לעשות זה לעשות עכשיו קי פריימס, ואנחנו הולכים לשחק עם האופסט פה, לוחצים פה על קי פריים, הולכים על שנייה קדימה ועושים ככה. פה אנחנו עושים offset מינוס 100, ובתחילת האנימציה אנחנו עושים offset 100. אז מה שקורה זה פשוט זה הולך מ-100% עד למינוס 100. אז בואו נשים לב מה קורה עכשיו. יופי. ועכשיו אנחנו הולכים פשוט לעשות קצת smooth להנפשה. פה למטה יש לכם is high, is low. אני יודע שהודים אומרים לשים את זה פשוט על 100 ועל 30, אבל אתם יכולים לשחק ולראות מה הכי מתאים לכם. פשוט תלכו לאמצע של ההנפשה, ואז תתחילו לשחק עם הנתונים, ואז אתם תראו כאילו פחות או יותר איך זה מגיב, איך יותר מתאים לכם. אז בואו נראה. אוקיי, סבבה. אז לצורך העניין סיימנו את ההנפשה, אבל כמו שאתם רואים הבעיה היא שאנחנו עדיין רואים את הטקסט, גם בהתחלה וגם בסוף. אז מן הסתם זה לא הבעיה. אנחנו הולכים לסוף ההנפשה, לוחצים פה למעלה שזה כביכול המסק, ועושים מסכה לכל הכותרת שלנו. ואם אתם רוצים ממש להיות מתקדמים, תעשו לה גם פדר פה למטה, כשאתם פותחים את המסכה. אז תעשו לה פדר, אני יודע, זה 30. ואם עדיין רואים את הכותרת, אז תוריד אותה עוד קצת למטה. הנה, יופי. ועכשיו בוא נראה מה יוצא לנו. וואו, מדהים. אז בעצם חברים, ככה עושים כותרת מונפשת בצורת wave. מקווה שלמדתם משהו חדש, ובהצלחה עם הכותרות. להתראות.